במסגרת תיעוד יוצאי עיראק במרכז מורשת יהדות בבל, נביא בפניכם מדי פעם קטעים מעדויותיהם של בני משפחה שחוו אירועים שהיו משמעותיים בחיי הקהילה. היום בתוכניתנו ארבעה חברים שעברו את אירועי הפרהוד הקשים במקומות שונים בעיראק. נעים בר משה, דניאל ססון, יוסף ססון ויעקב זלוף. צפייה נעימה. ערב הפרהוד, אנחנו היו גרים, יושנים על הגגות. השכנים שלנו, שמענו כל הזמן יריות. השכנים שלנו באו אלינו ואמרו לנו, תרדו למטה, אל תשארו על הגג, הפעם תשנו למטה. ובאמת עשינו אותו דבר, היו יריות והיו כל מיני דברים. זאת אומרת, ברחוב שלכם לא הרגשתם? לא, ברחוב שלנו לא הרגשנו. רק השכנים שלנו עזרו לנו. השכנים המוסלמים? המוסלמים. זה היה הפקיד הבכיר שאמרתי לך. כן. אז הוא בעצם... אז אנחנו ירדנו למטה, אחר כך למחרת כבר התחיל במשהו רציני. אז אמרו לנו, תעזבו את הבית שלכם, תבואו אלינו. המשפחה המוסלמית בעצם מזמינה אתכם? אליה הביתה. להגן. כן, זאת אומרת, לשמור עלינו. כן. שלא יהיה אבא שלי גם, ואמא, וכולם, כולם, כולם ירדו למטה אליהם. אני גם כן הראתי, נשאר אחי, ואחד הבנים שלהם, ישבו, המוסלמי היה לו אקדח, ישב עם האח שלי למעלה, וחיכה שם מישהו שייכנס. יעשה משהו. מין תצפית. כן, תצפית, כן. עבר את המלחמה, הילדים של השכן שלנו, הלכו לגנוב דברים, לעשות כל מיני... השתתפו בביזה. כן, ואחד מהם כבר נורא פגע בו כדור פה. אמרו שזה בגלל היהודים. בקיצור, עבר הזמן, בשעה 12:00 בערך, באו פורצים עם חרבות, רוצים לפרוץ את הבית. אז בא השכן עמד על יד הבית, ולא נתן להם. אני בוכה, אני זוכר את התקופה הזאת. אתה מתרגש. מאוד מתרגש. הוא עמד ליד הדלת ולא נתן להם להיכנס. איזה משפחה? אמרו, אנחנו רוצים את הבנות, היו שתי אחיות. אבל לא נתן להם כלום. כמובן זה היה בשעה 12, כמעט נגמר הכל. האנגלים נכנסו, ואז הוא נתן להם כסף. וזה נגמר. באמת מאוד מרגש לשמוע. מרגש, לשמוע, מרגש. ואני גם מתרגשת לראות אותך חווה את מה שהיה אז. אתה מרגיש עד היום. זה חזק. חזק. זה היה טראומטי. טראומה. אבל אני שיבה ביר, את יודעת, אני לא נשארה בטראומה. אין לך ברירה, החיים ממשיכים. נכון. המשכת עם החיים. אתה זוכר איזה משפחה, את שם המשפחה של המוסלמים? מי הייתה המשפחה? איזה משפחה? של המוסלמים. שאמרו לכם, בואו אלינו... אני כבר לא זוכר את השמות, כן. אז איך הפרהוד, איך המאורעות האלה השפיעו על המשפחה, על האבא? להגיד לך את האמת, לא הייתה לנו הרגשה קשה. לא הייתה לנו, מכיוון שנשמרנו על ידי מישהו. אבל זה לא שינה... את המחשבות שאולי כדאי להסתלק מעיראק, שאולי זה לא המקום. בוודאי שזה בעתיד. עובדה שאח שלך הלך למחתרת. הלך למחתרת ונשאר במחתרת, ועלינו ארצה בשנות 51,
הקדימו את הטיסה שלנו בגללו שהתחילו לחשוד עליו שהוא היה במחתרת, ואז עלינו כולנו ארצה. ב-51. אז הייתם, נרשמתם בין הראשונים? בין הראשונים, אין. אבל אם נרשמתם, זה היה 50, 51. אבל לפני זה, הייתה התקופה של 48, שקמה המדינה, ויש חוקים נגד ציונות. האם הרגשתם את זה? לא הרגשנו את זה בעיראק. אני בכל אופן לא זוכר. לא הייתם בדיוק משפחה ציונית. לא. אבל אח שלך. אח שלי. האח. הנאצים שעלו לשלטון והשפיעו על המדינה העיראקית. הפלסטינאים שהגיעו אחרי המרד של 1936. כל זה הביא לכך שהחברה המוסלמית והשלטון המוסלמי יהיה הרבה יותר קשה ביחסו ליהודים. גילינו עכשיו תמונה, קבוצה די גדולה מהנוער העיראקי, הולכת בסך בארמון המלך ומצדיעה למלך פייסל הראשון במועל יד. אבא שלי צלצל, תחזרו הביתה. שמע שהוא יש מהומות, עלינו על האוטובוס של הרחוב המלך רזי. שראינו המון משני הצדדים של הרחוב, צועקים, צעקות אנטי-יהודי. הרגשנו בשמה שאנחנו במלכודת. פתאום פותחים את הדלת של יד הנהג, שישב שם מאיר, שותפו של אבא, ומורידים אותו תוך מכות. אני רואה מולי עוד מיניבוס, גם כן יהודי, עצרו אותו, מושכים אותם מאוטובוס, ומיד מהצד מתנפלים עליו עם הפגיון ועם כל מיני פה, וזורקים אותו על הכביש. בינתיים אני מסתכל, אני רואה שאבי עבר דרך החלון השמאלי, שהוא ישב מאחור, וירד מהאוטו. כולנו האמנו, אבא יחזור. לא חזר למחרת, אמרנו, מכיוון שהמצב לא כל כך טוב, אולי הוא מתחבא, אולי פה, אולי שם. חיינו בתקוות ופיתחנו לנו כל מיני אשליות. העיראקים לא נקטו אצבע והבריטים לא נקטו אצבע, כי זה היה פגיעה ביהודים. אבא בנה בית גדול בדיווניה. זה אזור כפרי, נכון? זה לא כפרי, זה עיר, זה מחוז. דיווניה זה אחד ממחוזות, 14 מחוזות בעיראק. אחד מהם זה דיווניה וזה גדול. כן. ובנה בית גדול מאוד. אנחנו היינו משפחה עמידה מאוד. והיה לנו דברים חברתיים, עם חברים, עם זה. מוסלמים ויהודים ביחד? גם מוסלמים, גם יהודים. אבא היה, את העסק, את רוצה לספר? כן, בטח. ספר לנו ממה הוא התפרנס. הוא עסק בעיקר בחקלאות. היה לו אדמות חקלאיות משותפות עם ערבים. כל שייך היה לו מודיף. מה זה מודיף? זה בית הערכה. כן. נניח בבגדד, בדיווניה עצמה בעיר, היה לזה אחד, סייד ג'אבר. כן. היה לו מודיף. ומה זה מודיף? מודיף זה... זה כמו שטח מקום גדול. שטח גדול. באמצע יש... אש עם קפה. כן. איזה מוזיקה שמעתי? אני הייתי אוהב מוזיקה קלאסית. לפעמים חברים היינו נפגשים ושומעים מוזיקה קלאסית.
אבל אני כל מוסיקה אני אוהב. מוסיקה ערבית, מוסיקה עיראקית. אז אמרת שעברתם מדיווניה לבגדד. כן. בפרהוד, ב-41. איפה אתה היית? ספר לנו על הימים האלה. מה קרה שם? ב-1941 זכור שקמה ממשלה פרו-נאצית בבגדד בראשות רשיד עלי אל-גיילאני. זה כל אחד יודע. בתגובה השלטונות בדיווניה תפסו את כל היהודים, כמעט כל היהודים, ושמו אותם בבית סוהר. בבית סוהר לא היה... כן. בבית סוהר לא היה שם בבית סוהר מאורגן. אז שמו אותם בבית של יהודי. מהבתים הגדולים. מהבתים הגדולים. בבתי? בית גדול. בבית גדול. שריכזו שם? את כל, כמעט כל היהודים, כן. נשארנו אנחנו, אימא והילדים, שישה ילדים. איפה נשארתם? אני אומר, נשארנו לבד. לקחו את האבא? לקחו את האבא וכל היהודים לנקה בית סוהר, מעצר. אז הרבה משתמשים בזה כאילו זה היה מין גטו כזה. שסגרו שם את היהודים, נכון? הם יכלו לצאת? לא. לא, אז סגרו אותם שם. מעצר. מעצר, ממש, אבל בבית. כן. כן. אנחנו, אמא, הילדים, ואחד, אני לא יודע איך הבריח את עצמו, ונסענו לאיזה מקום חקלאי של אבא. נתנו לנו שם חדר גדול של 150 מטר אולי. זה היה כאילו מחסן. ואנחנו היינו שישה ילדים, אני בן הגדול, בן 10.5 וקטן בן 1.5. והאימא? עם אימא, ועם בן הדוד הזה שהשתכלל איתנו. את הבית שלנו לקחו כבית חולים צבאי. אבל לא היה מלחמה, לא השתמשו בזה כאלו. רק לקחו אותו כבית... כמו בית חולים. בית חולים. אולי התכוננו לאיזשהו... התכוננו לזה, כן. מלחמה, איזשהו מצב. היה אמור להיות. כן. מה אתה יודע על היהודים בתוך הבית? בתוך? מה היה שם? בתוך הבית שסגרו אותם שם. כולם מכירים אותם, זאת אומרת. אבל מה קרה להם שם? עינו אותם? לא, לא. מה לא, עשו לא, אותם? לא, לא, אותם, לא כלום. כן. הם חוקו ש... מה יהיה שם במקור, בבגדד? הם חיכו לשמוע, לשמוע מה קורה בבגדד, כן. אבל בינתיים... אם הממשלה שם החליטה להרוג או לעשות משהו, זה הם היו עושים את זה. הם יעשו את זה. כן. אבל נתנו זאת אומרת, להם אוכל. המטרה שלהם לא נקייה. כן, הם ריכזו את היהודים, כן. וחיכו לשמוע. נכון. הם בעצם ריכזו את היהודים כמו שריכזו את היהודים באירופה. כן. משהו כזה. כן. אתה חושב שהייתה השפעה נאצית? השפעה נאצית בוודאי. כן. שמעתם רדיו? אתה יודע אם שמעו? אנחנו... מה שמענו? אני ובן דוד שלי, זאת אומרת הגדולים של המשפחה, היינו הולך למודריף. לבית ההלכה, והיינו שומעים את ברלין. רדיו ברלין. רדיו ברלין, הם עושים רדיו ברלין, מה? לא אנחנו שומעים, הם שומעים. כן, אבל מה, אתה זוכר משהו שאמרו? מה אמרו ברדיו ברלין? מה שאמרו בו היה אחד עיראקי שמשדר מברלין. כן.
והיה מתחיל ככה, ברלין, ברלין, חיו العرب. זאת אומרת... והיו אומרים דברים רעים על היהודים? בטח, על הכל, בטח, על היהודים. אז תגיד. מה, היו מדברים על זה, אלה בוגדים, אלה לא נקיים. זאת אומרת, מלבים את השנאה של כלפי היהודים. דווקא חשבנו שהשכם יעשו משהו רע לנו, דווקא לא. אנחנו היינו שומעים כמו כולם שומעים וזהו. זאת אומרת, ההשפעה באה מבחוץ, ההשפעה נכון, של השנאה נכון. הזאת מבחוץ. כן. איך זה נגמר שפגשתם את אבא? זה כמו שהיה פתאומי, נגמר פתאומי. הפילו את הממשלה בבגדד, נכנסו הצבא האנגלי, והפילו את הממשלה, ונהיה ממשלה רגילה כמו שהייתה לפני... קודם. ושחררו את היהודים, ואנחנו חזרנו לבית שלנו. אבל... זה השפיע עליכם, לא? השפיע, בוודאי השפיע. מה הייתה ההשפעה על אבא? הוא שינה את היחס שלו לעירה? את האמת, הוא היה בן אדם חזק, אבא שלי. לא יודע, נשארו חברים, אותה חברים, אותה ערבים, לא השתנה. ומתי עליתם לארץ? מתי עלינו לארץ זה סיפור אחר. כן, אנחנו מתקדמים בסיפורים. כמעט רוב היהודים עברו בשנת 51. אנחנו נשארנו שם. אבא שלי היה לו הרבה המון אדמות חקלאיות. למכור אי אפשר. אי אפשר. אז... בשביל זה אנחנו נשארנו, ובסוף מה שהיה לו דבר של בגץ בבגדד, שיש לו 500 דונם חקלאית, זה טאפו. תראי, אני הייתי הגדול במשפחה, כאילו לקחתי אחריות. Okay. מה שאבא יחליט, אני איתו. בטח, זאת אומרת, כל היהודים בעיראק, חשבו אז, אחרי 48, חשבו שזה לא הבית שלהם. אנחנו בבית שמענו קול ישראל בערבית. כן. כן. ו... טלוויזיה לא קנינו בבית. כן. למה? היה לנו ילדים קטנים, ואנחנו לא רצינו שישמעו מה המצב. כי אם את שומעת את הערבים, הלכה הארץ, ישראל כולה, מה? נכון. ובסוף המלחמה בעצם אתם שומעים שהיהודים ניצחו. כן. נכון. אז... נגד זה תפסו יהודים, משפטים וזה, ותלו אותם. הכרת מישהו מהצעירים שתלו אותם? בטח הכרנו, היה פחד כל הזמן, כן. זה שתלו אותם, חברים שלנו, פחדנו ללכת לשבעה. משפחות התחילו לברוח? כן, התחילו לברוח. משפחות ברחו? התחילו לברוח. אז הרגשתם... התחילו לברוח, כל אחד בדרך שלו. עוזבים את הרכוש, עוזבים את הכל, העיקר... עוזבים. העיקר להסתלק. חלק שיכלו למכור, מה שבחמשת אלפים דינר נהיה ב-500. כן. מה, איך אצלכם בבית? אני עבדתי במשרה טובה מאוד. אז תספר לנו ממה הרווחת. אני תמיד בענף הזה של חשבונאות. עוד חשבונאי. אז בעצם... אז הייתי חשב שזו חברה גדולה.
בבגדד, שמייבאת תרופות מהחברות הגדולות ממש בעולם. איפה למדת את הראיית חשבון? אז היית אז אתה נחשב למוכשר? כן? תגידי ככה, את אומרת. כן, כי עובדה, גם למדת מרחוק. כן. והפכת להיות חשב, כן. אתה חשב בכיר שהרוויח טוב. נכון, נכון. ואם אתה אומר שב-71... ב-71, מה? עליתם. כן. ב-71. ברחנו. לא. ברחנו. לא עלינו, ברחנו. החוויות האלו מלוות אותי כבר 76 שנים. אז רגע, הזכרת את המילה גטו. זה משהו שלוקח אותנו לאירופה. או. אז תסביר. הגטו זה היה מודל וחיקוי לגטאות שנעשו באירופה. ב-1941 הכנוניה הפרו-נאצית אנטישמית שאחזה בממשל העיראקי לא רק הקמת הגטו בעיר דיווניה, הוא התכוון להקים עוד גטאות מבגדד ועד לבצרה בדרום, ואנחנו ידענו את זה בתוך הגטו. בגטו בדיווניה אני יודע שאספו את היהודים בין הבתים של הערבים, אחרת היו צריכים לעשות את הגטו עם הערבים ביחד. כי גרתם אחד ליד השני. נכון. כל בית יהודי היה מסביבו לפחות 15 בתים של ערבים. ולכן היו אמורים ומחויבים להוציא את היהודים ולרכז אותם בבית גדול. הבית הכי גדול שהיה מתאים זה היה הבית של הסבא שלי. ב-1937 הרסו אותו, המושל הפרו-נאצי, המושל חליל עזמי, הרס אותו. המשפחה פתחה במשפט נגד ממשלת עיראק, ממשלת עיראק בנתה את הבית מחדש, ולכן הבית הזה הפך להיות הגטו, שוכנו בו כל יהדות העיר, 600 ועוד 70 יהודים שנקלעו עקב עסקים שבאו מבגדד ומערים אחרות, או לביקור קרובים. גם אותם הכניסו. בתוך האחוזה הזאת. עכשיו ככה, הגטו התחלק לשלושה חלקים. החלק הקדמי זה היה המשכן של כל הגברים. האמצעי היה לאנשים. האחורי היה מפקדת המשטרה שניהלה את הגטו. במעברים בין החלק של הנשים והאגף הגברים ישבו שוטרים, כי היו שני מעברים. עכשיו, לא היה ניתן לגשת בין המעברים, לא הנשים יכלו לגשת לגברים ולא הגברים. אני בתור ילד, אני עשיתי, אני חושב שדבר לגיל שלי היה מאוד מאוד היה מעניין לעשות את זה, ואני התחלתי להעביר מסרים בין הנשים לבין הגברים. כל אישה שראיתי שהיא עצובה אמרתי לה, מה את רוצה? יש בעיה, תגידי, אני אעביר את המסר שלך. וככה אני עברתי מסרים עד כדי שהשוטר שישב במעבר אומר לי, ילד, אתה עובר הרבה, אתה לא תעבור יותר, ושם את הרובה כמחסום שאני לא יכול לעבור. אמרתי לו, תשמע, אתה גר בבית שלי, אתה נמצא בבית שלי,
זה הבית שלי. אין לך זכות לבוא ולהעמיד מצב שאני כבר לא אוכל לעבור. פה אבא שלי וכאן אמא שלי. האם אתה יכול להפריד? אתה לא תוכל להפריד. אני רוצה לראות את שניהם ביחד. חייך לי, אומר לי, טוב, תעבור. עברתי, ואני מחזיר כמובן מסרים מהגברים גם לנשים באותה הזדמנות. התנאים בגטו היו מסחררים של רעב אגרסיבי, היו סוגרים את המים מדי פעם, הנפט עזל לבישול, סירבו להכניס את הנפט לבישול בטענה שזה יכול להיות שימוש לרעה, ומצד שני העסקים של התפוחי אדמה עמדו בצד ללא בישול. אני כילד, אני היה לי מצב, אפילו שאני לקחתי את תפוחי אדמה לא מבושלת ואכלתי, הייתי רעב. לא הייתה לי ברירה. מה היה מצב הרוח של ההורים שלך? מצב הרוח היה ירוד מאוד. כמובן שהמתחים אתה ראית על הפנים של הגברים ושל הנשים. הילדים כמובן הושפעו מכל האווירה הלא טובה. ואני זוכר גם כן בלילות הילדים הצרכו. אני רעב. וצרכו בגלל כל המצב של היום הנפשי שהלכו יחד עם השוטרים עם רובים וכידונים כל היום הסתובבו, הן בחלק של הגברים והן בחלק של הנשים. היה רדיו אחד שטלטלו אותו בין החדרים, הגברים שמעו חדשות כל הזמן, ואני שמעתי, קלטתי את המילה היטלר. אפילו יום אחד אני שאלתי את הגברים, מה זה היטלר? כי אני רציתי לדעת מה זה היטלר, כל היום מדברים היטלר, היטלר. אז אמרו לי, זה צעצוע. הגברים יצאו לעבודה, כל בוקר, משעה 7 עד 7 בערב, עם דליים וגזע תלויים, ויצאו לנהר להשקות את העצים של הנהר. וההתנהלות עם המשטרה הייתה אגרסיבית. כמובן גם השפלות. כי איש לא התכונן למצב הזה. זה היה משהו נקרא חריג. בינתיים שמעו ברדיו שמרד רשיד עלי אל-קיילאני, האייכמן של עיראק, נכשל. ואז אמרו, אנחנו ב-10 נתכנס ברחבה הגדולה, ניפגש עם אנשים. התחילו בשירה שמע ישראל, ובשירה מסורתית, כניצחון, אבל כולם מזוקנים, והבגדים, אני לא רוצה לומר כמה שזה היה, עלוב להסתכל על זה, אבל לצערי, אני הייתי חייב עכשיו להגיד כמה שזה היה כואב. וככה, אחרי 10, אמרו, עכשיו אנחנו, לאור העובדה שהמרד נסתיים, כל אחד יכול לקחת את עצמו וללכת הביתה. אנחנו חיינו ביחד עד שבאה את הפרהוד. פרהוד. 41? 41. אני, לפני פרהוד. כמה אתה היית ב-41? 9. תשע. אז אתה קצת זוכר. אני זוכר מאוד. את התקופה הזאת. אני לא רק זה, אני זוכר את זה היטב, כי זה היה כואב. זוכר את זה, זה היה חודש ימים שחור, כמו שאומרים. אז תספר לנו איך עברתם את התקופה הקשה הזאת של הפרהוד. אולי רקע, המצב שהיה לפני הפרהוד וכל הדברים האלה. היה מלך, קוראים לו גאזי. הוא היה נאצי. ובבית הספר היינו בתור ילד, אפילו בכיתה א', עד י' ב' ועד מכללות, כולם לובשים חאקי. כמו מדים. מדים כאילו צבא. איך קראו לתנועה הזאת? פתוח.
הפתוח. כן. כן. כן, אבל אחרי שנהרג, חצלו אותו, לא יודע. זה בתאונת... בתאונת... תאונת דרכים? תאונת דרכים של אוטו שלו, כאילו... תאונה. נפל עליו עמוד והוא נהרג. אבל זה אומרים שלא... כן, אבל תספר יותר עליך. כן. איך הרגישו בבית את הימים האלה? היה פחד? היה פחד מוות. אבא וכל המשפחה כמעט לא עבדו, נשארו בבית. היה מישהו במשפחה הלך לקנות משהו וחזר, נתנו לו, טענו אותו ב... סכין? סכין. והרגש שבאנו, טיפלנו בו בבית. הוא בא להיות ואיננו, הוא גר... אז הוא רק נפצע והוא לא מת. כן. היה באותו רחוב בלילה מישהו גר, הרגו אותו. גם יהודי. זה מה שאני זוכר. אבל ברחוב שלכם. היא ברחוב שלנו בסוף, לא אנחנו. היה מישהו, אבל לא, אני בטוח שלא מתוך אנשים הגרים באותו רחוב. אבל בבית שלכם, ברחוב על יד הבית, הרגשת שמישהו רוצה, היו אנשים שרצו להתפרץ אליכם הביתה? מישהו הגן עליכם? או שהייתם קצת רחוקים? לא. מה... אנחנו לא גרנו, אנחנו גרנו כאילו בשכונה רוב מוסלמים. מה שהיה יותר גרוע, שבבגדד הישנה, שהיו רוב חלק היהודים, לא, זאת אומרת, לא, פחות מסטנדרט. אז אתם לא הרגשתם ממש? לא הרגשנו, אבל... מה כן הרגשתם? את הפחד? הפחד, כל הפחד. ואולי תספר לנו... איך אתה פגשת את האירוע של הפרהוד? שהלכת בבוקר לקניות. אני, אבא אמר, אנחנו בכל הלילה שמענו יריות. לא ידענו מה קרה. שמענו כאילו מצד הזה של איפה יהודים ודברים האלה. לא ידענו מה קרה. היה לנו באותו יום, כן. למעשה היה חתימה, יהיו אצלנו אנשים כדי להתפלל בשביל המת של סבא שנפטר. כמו הזכרה. כן, כן, אבל לא באו, כולם לא באו, פחדו, ולא, כי שמעו רק את העסק הזה. אז אני יושב בבלקון, במרפסת צדדית, הדבר היחידי, אולי אני לפני כן, שאבא אמר לי, תלך על ידינו, היה שוק של פירות וירקות, תלך אצל עלי, אחד בחנות, תביא לנו פירות ותבוא. כשאני הלכתי לשם, אמר לי, איך אתה באת? טוב, מה אתה רוצה? נתן לי את זה ולקח אותי ביד והחזיר אותי עד הביתה. הוא מתפלא בכלל איך יצאת החוצה. אנחנו לא ידענו שהם בלילה היו הורגים היהודים וכל הדברים, לא שמענו בכלל, לא הבנו. אני בשבת 9:30-10, יושב בבלקון. במרפסת. אז אני ראיתי אחד יהודי רץ ואחריו, כולם עם סכינים. אני רואה את זה מגיע, הוא כבר נפל, אני התחלתי לצעוק. באותו זמן התחיל לראות רק
משטרה איתם, כל הדברים האלה, פותחים את החנויות, היה חנות מולנו של יהודי, ועוד חנות של זה שקונה מוכר ערק וכל הדברים, משקאות חריפים, ואחד מקולת, פרצו אותה והתחילו לגנוב את העסק הזה. אנחנו סגרנו את הבית ומתפללים, לא היה לנו נשק. זה לא כמו שנת 48, אם היה קורה משהו, אז היו מחסלים מאות אלפים של ערבים. אז כן. היה לכם מזל, ניצלתם. כן, באותו דקה באנו, זה שכן שלנו מול, עמד, דפק על הדלת, אנחנו ראינו אותו, אמר, אני כאן, לא יהיה לכם כלום. תשבו בבית, אני שומר, רק אם אני הרג, יקרה לכם שום, משהו. וזה באמת הוא ישב ושמר עלינו כל הזמן. אבל אנחנו שומעים את כל העסק הזה. אבא, אנחנו, עד עכשיו אני מתרגש שהיה פחד באותו זמן, ממש פחד. פחד והפחד מבאמת, כן. זה שינה משהו בהתנהגות שלכם? כן. אחרי זה? אבא רצה לנסוע להגר כבר. זאת אומרת, זה דחף אתכם? להגר. להבין שזה לא המקום. לא, עכשיו. לבוא לארץ ישראל היה רומל קרוב. זאת אומרת, זה יותר גרוע. לאירופה אי אפשר לנסוע. אז חשבנו להודו. כשחשבנו ללכת להודו, אבל בזמן הזה התחילה מלחמה, יפן נכנסה למלחמה, הפציצה את כל האוניות. אז גם זה נסגר. גם זה נסגר. ללכת לסוריה עוד יותר גרוע. אין. אז אנחנו נשארנו. אז עוברות השנים, למשל, עברות השנים, עסקים. לא נכנסת למחתרת באותו זמן? לא, הייתה נהירה של יהודים לתנועה, למחתרת? הביתה, מכל הסביבה. ללמוד להשתמש בנשק? כל הסביבה שלי היו במחתרת. אני לא. למה? למה? אני אגיד לך. לא פחד. באים ילדים בגיל 16, 18, כולם מתאספים וקוראים ושרים שירים, רואים את הדגל הישראלי, כל הדברים האלה, ואתה צריך להשתמע. ראיתי את האנשים האלה, אם מישהו יתפס, כולם יתפסו. וזה מה שקרה. אני פחדתי, זה לא עניין שאני לא ציוני, אבל ראיתי שזה המצב שהיה. הוא גרוע ביותר של התנהגות, שאנשים... שיש סכנה. סכנה בלי טעם, בלי טעם. זאת אומרת, זה... אנשים יכולים להתחסל, יחסלו אותם בכלום. אז